כולם, אני שמח שאתם מצטרפים אלינו לפגישה שבעצם מי שמערך אותנו זה חבר הבורסה של אקסלנס. אתם היום בערב תשמעו מצגת של הבורסה לניירות ערך. בסך הכל אנחנו בתקופה מאוד מאוד מעניינת, השווקים עולים במשך תקופה יחסית ממושכת, ואנחנו רואים עצבנות בתקופה האחרונה. מי מכם שעוקב אחרי השווקים ודאי ראה את הירידות מחירים של אגרות החוב בארצות הברית. אגרות החוב בארצות הברית יורדות בעת האחרונה בגלל חששות גוברים מעלייה בסביבת האינפלציה. אינפלציה למעשה שנעלמה בשנים האחרונות. החשש מאינפלציה הוא פועל יוצא של תוכניות תמריצים גדולות בארצות הברית. האמריקאים שופכים כסף בשווקים, סדר גודל של 2 טריליון דולר תוכניות. הבנק המרכזי שם תומך בכלכלה בצורה מאוד מסיבית. שילוב של תמריצים מצד אחד של הממשל האמריקאי והבנק המרכזי, עם ציפיות שמבצע החיסונים בארצות הברית יתקדם ויעיץ ויביא למעשה להתאוששות כלכלית חדה, מביא למעשה לעלייה בציפיות האינפלציה. עלייה בציפיות האינפלציה בעצם מייצרת לחץ שהריבית בארצות הברית תעלה מוקדם מהצפוי. אם עד לאחרונה דיברו שהריבית תעלה איפשהו בסוף 2024, היום בשוק מתמחרים בסוף 2022 תחילת העלאת ריבית. עכשיו, אם אתם שואלים את עצמכם מה קשור ריבית לשוק המניות, כי רובכם כנראה סוחרים מניות ופחות סוחרים באג"חים, אז התשובה היא מאוד פשוטה. כשהריבית על אגרות החוב או התשואה על אגרות החוב היא יותר גבוהה, ככה אנחנו מבקשים פיצוי במחיר על המניות. בסופו של יום יש פה אלטרנטיבה בין המניות לבין האג"חים, והמשקיעים אומרים, אני מוכן לקחת יותר סיכון תמורת תשואה יותר גבוהה מאשר כשהריבית שווה אפס. בשורה התחתונה, הלחץ הזה שהביא בעצם לעליית התשואות בשוק אגרות החוב האמריקאי מאזור 0.9 לאזור 1.6 תשואה לשנה, הביא בעצם לעצבנות מוגברת ולירידה במחירים של אגרות חוב מצד אחד, ושל סקטורים שמוגדרים סקטורים של צמיחה, כמו הטכנולוגיה שראינו בימים האחרונים, ירידות מאוד מאוד חדות, ותיקון אחר כך, ככל שהתשואות יורדות, ככה ישנה רגיעה. בתקופה הקרובה אנחנו נמשיך ולדבר יותר ויותר על עלייה בסביבת האינפלציה וציפיות האינפלציה, גם בארצות הברית וגם בישראל. אני אציין שהיום בערב ב-6:30 יפורסם מדד המחירים לצרכן בישראל. גם בישראל אנחנו לא הולכים לסביבת אינפלציה שלילית ואפסית כמו שידענו בשנים האחרונות, ואנחנו נקבל פה אינפלציה בשנה הקרובה, אינפלציה חיובית של מעל אחוז, אולי אחוז, 1.5%, וציפיות האינפלציה בישראל גם עולות, והדבר הזה צריך, בא לידי ביטוי גם בתמחור של נכסים בישראל בשוק אגרות החוב. אבל למרות העלייה בסביבת האינפלציה, למרות ירידות מחירי אגרות החוב, בשורה התחתונה מדובר באינפלציה חיובית, באינפלציה טובה, כי למרות שהמחירים עולים, הדבר הזה מגיע מהכיוון החיובי של הכלכלה, התאוששות כלכלית, יציאה מהקורונה, עלייה בצריכה הפרטית, ואני מקווה גם שירידה משמעותית בהבטלה בהמשך. ובשורה התחתונה, אני חושב שלמרות הפאניקה הנוכחית בשווקים, אנחנו בסך הכל בעולם עם ריביות נמוכות לאורך זמן, ואני מעביר כרגע את זכות הדיבור לניר קסטרו מהבורסה, שידבר איתכם ויספר לכם על מערכת המסחר ועל המסחר בבורסה תל אביב. אז תהנו. תודה רבה, יניב. אז קודם כל, ערב טוב לכולם. אנחנו מאוד שמחים להיות איתכם כאן הערב במפגש שני, יש לומר, של הבורסה יחד עם חבר הבורסה אקסלנס. הבורסה שמה לעצמה כדגש ויעד מרכזי לשנת 2021 לחזק את הקשר איתכם הסוחרים, ובעצם להנגיש לכם את החומרים הרלוונטיים ולהעשיר את הידע שלכם בכל עולם ההשקעות. במהלך השנה היו לנו מספר מפגשים, כאשר המפגש הקודם עסק במדדים, המפגש הנוכחי יעסוק במסחר בבורסה, ויהיו לנו עוד מפגשים בנושאים של מחירות בחסר, אלגו וכדומה. אז בואו נצלול ישר למצגת. תחילה השם של המצגת היה יסודות המסחר בבורסה, אבל החלטתי להוריד את היוד ולקרוא לזה סודות המסחר, כי אנחנו נגלה פה היום המון דברים מעניינים שרלוונטיים לכל אחד ואחד
שסוחר בבורסה. יש לנו את כתובת המייל שלנו, שאתם מוזמנים לשלוח לנו מייל, ובעצם נצרף אתכם לרשימת התפוצה וליהנות מחומרים עדכניים מאיתנו, אז מי שרוצה מוזמן לשלוח לנו מייל. אז בואו נצא לדרך. הבורסה לניירות ערך בתל אביב היא בורסה שהיא one-stop shop. זאת אומרת שנסחרים כאן מגוון מכשירי השקעה, החל ממניות, אגרות חוב, אופציות וחוזים עתידיים, כתבי אופציה וקרנות צהל, כאשר שיטת המסחר היא ממוחשבת, ואנחנו ניגע בזה בהמשך. מבחינת מחזורי המסחר בבורסה בשנת 2020, הרגילו אותנו לחשוב שהבורסה מתייבשת, שהמחזורים יורדים, אבל רבותיי, שימו לב מה קרה פה בשנת 2020, עלייה של 43% במחזור המסחר היומי בשוק המניות, שאנחנו מדברים על מחזור של כמעט 2 מיליארד שקלים. אין ספק שהקורונה הייתה כאן קטליזטור באירוע הזה. המון אנשים, ואני בטוח שאתם, גם אתם וגם שמעתם הרבה חברים שלכם, ובעצם זה מגמה שרואים אותה בעולם. המון אנשים גילו את שוק ההון בשנה הזאת, וזה דבר מרתק ומאוד מאוד מעניין. ובעצם אנשים ישבו בבית מחוסרי עבודה וגילו את ההזדמנויות שיש בשוק ההון. מבחינת מספר החברות שהצטרפו לבורסה בשנת 2020, תכף נדבר על 2021, אבל נשבר פה סי מאז שנת 2007, כאשר היינו עם 27 IPOs ועוד 3 חברות ברשום כפול, זאת אומרת 30 מצטרפות חדשות רק בשנת 2020, ואני אגלה לכם סוד קטן שב-2021 כבר עד פברואר הצטרפו כ-20 חברות, שכמחצית מתוכן הן חברות מסקטור הטכנולוגיה. בשנת 2020, מתוך 30 המצטרפות, 19 היו מסקטור הטכנולוגיה, כאשר 6 חברות הצטרפו למדד הדגל, מדד תל אביב 35, ובעצם ההטייה של המדד הזה לכל סקטור הטכנולוגיה גדלה, ובעצם אפשר להגיד שאחרי שנים ארוכות שהמדד הזה סבל מחשיפת יתר לתחום הפארמה, ובעצם לא שיקף את הכלכלה הישראלית בצורה מיטבית, אפשר להגיד היום בפה מלא שהמדד הזה חזר למשחק, הוא רלוונטי מתמיד, יש בו חשיפה של כ-30% לסקטור הטכנולוגיה, עוד 25% לסקטור הבנקאות, ככה שהוא נותן תמונה מקיפה ורחבה על הכלכלה הישראלית, ובהחלט שווה לעקוב אחריו. מבחינת מדדי המניות בשנת 2020, שימו לב לנתון המדהים הבא, תל אביב 90 עם עלייה של 18%. מדובר בשינוי בערכים שקליים, זאת אומרת, מה קרה למשקיע ישראלי שקנה את המדדים האלו בחול, המיר את השקלים לדולרים או למטבע המקומי, ואחרי זה קנה בחזרה את השקלים. מי שהשקיע בנסדק 100, השיג תשואה של 37%, אבל שימו לב למדד הזה, מדד תל אביב, טק אילית, ואנחנו נדבר עליו עוד בהמשך, מדד הטכנולוגיה של הבורסה. הרבה אנשים נוהגים לעשות את הטעות הנפוצה ולהשוות את מדד הנסדק למדד תל אביב 35. חשוב לזכור, מדד הנסדק זה מדד שהוא non-financial, זאת אומרת מדד שהוא אך ורק חברות טכנולוגיות, ואם רוצים להשוות אותו לכלכלה הישראלית, למקביל שלו, לאח התאום שלו, זה מדד תל אביב טק אילית, ותראו את הביצועים שלו, שזה באמת נתון מדהים. השקף הבא זה שקף שהוא מעודכן נכון לתחילת מרץ, מה קרה למדדים מתחילת השנה, מתחילת 2021, אז תראו, הנסדק כאן עם עלייה של אחוז, טק אילית כבר 10%, הוא קצת ירד בימים האחרונים, אבל עדיין מוביל פה את הטבלה, ומדד שלא זוכה לכותרות לצערי, אבל בהחלט מדד מאוד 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 מעניין, ושווה לשים עליו את הדגש. אם כל זה לא הספיק, תראו כתבה מחודש העבר שהתפרסמה באחד העיתונים המובילים, תל אביב ביומד, רק מתחילת 2020, ככה בקטנה, עלה 50%, מאז הוא קצת ירד, אבל עדיין אין ספק שהמספרים האלו מדהימים. אנחנו רואים נהירה של חברות הייטק ישראליות מגיעות לבורסה בתל אביב, וזה איזשהו שינוי מגמה. אני בעשר שנים האחרונות ניהלתי השקעות באחד מחברות הביטוח הגדולות, ותמיד שדיברנו על חשיפה להייטק, זה תמיד היה בסיליקון ואלי, תמיד זה היה לנסדק, כי גם החברות תמיד העדיפו לצאת החוצה, והיום הדבר הזה השתנה. אנחנו אוהבים להגיד כאן בתל אביב שקטר ההייטק הגיע לתל אביב, וזה באמת נכון, ובאמת רואים את זה במספרים. היום יותר ויותר חברות הייטק ישראליות רוצות להשקיע כאן, רוצות בעצם להיחשף לראשונה לעולם הזה של שוק ההון, דרך הבית, דרך הבורסה בתל אביב, ורק אז לצאת החוצה.
זה שינוי מגמה מאוד מאוד חשוב, וזה משהו שאני מקווה שרק ילך ויתעצם בשנים הקרובות. במשך שנים התרגלנו לחשוב שתמיד אמרו לנו שאנחנו סטארט-אפ ניישן, אבל לא הרגשנו את זה בהשקעות, לא הרגשנו את זה בבורסה. ולשמחתי הדבר הזה השתנה, וזה השתנה בעיקר בשנת 2020, ואנחנו רואים את זה גם מתגבר ומתגבר בשנת 2021, ובתקווה גם לשנים הבאות. אז עד כאן לגבי שוק המניות, בואו נדבר קצת על שוק אגרות החוב המקומי. יש לנו בתל אביב שוק אג"ח מאוד מאוד משוכלל וייחודי ביחס לעולם. למי שקצת מכיר את השוק הזה בעולם, אגרות החוב נסחרות בשיטה שנקראת OTC, Over the Counter. זאת אומרת שעל מנת לרכוש אגרת חוב בארצות הברית, אתה צריך לעשות עסקה מול ברוקר, אתה לא עושה את זה על המסך. שזה, יש לזה המון, המון בעיות לשיטה הזאת, כי אתה אף פעם לא רואה עסקאות שנעשו לפניך, אתה לא רואה עסקאות שנעשו אחריך, אתה לא יודע בדיוק מה המחזורים, זה שוק של עסקה במחשכים. כאן בתל אביב, אגרות החוב הקונצרניות והממשלתיות נסחרות במסחר הרציף, בדומה לשוק המניות, ותראו את המספרים, בשנת 2020 שוק אגרות החוב הקונצרניות גייס כ-70 מיליארד שקלים, עם מחזור יומי ממוצע של כמיליארד שקלים, עם 700 סדרות שנסחרות כאן. שוק מרתק, אני חייב לומר, מיועד לשחקנים טיפה יותר מתוחכמים, אבל אין ספק שיש בו המון הזדמנויות גם בשוק הזה, ואני ממליץ לכל אחד ואחד מכם לגלות אותו וללמוד עליו, זה שוק מאוד מאוד מעניין. גם שוק הנגזרים שלנו מאוד מאוד מפותח, יש לנו את האופציות החודשיות שאני מניח רובכם מכירים על מדד תל אביב 35, בנוסף גם אופציות שבועיות על מדד תל אביב 35, נסחרות כאן גם אופציות על שקל דולר, שקל יורו, מדד תל אביב בנקים, תל אביב 125 וגם מובן אופציות על מניות בודדות. שוק הנגזרים זה שוק שמותאם לשחקנים מתוחכמים, אבל כאמור זה שוק שמותאם גם לגידורים, וכדאי לכל אחד גם כן ללמוד עליו, שוק מאוד מאוד מעניין ומפותח. מבחינת מדדים, חלק מהאחריות של מחלקת המסחר והמדדים בבורסה, היא להשיק מדדים חדשים ברוח התקופה, ובשנת 2020 השקנו 5 מדדים, אחד מהם זה קלינטק, שכבר השבוע הושקו עליו קרנות סל וניתן לרכוש אותו, כך גם עם תל אביב 125 נטול דלקים פוסילים שבהמשך השנה יושקו עליו 2 מדדים בהתאם למגמה העולמית שהשקנו, ועוד 3 מדדים, 3 מדדי נדלן, מניב ישראל, מניב חול ובנייה, כחלק מההכרה שאם יש משהו שמתדלק את התחום הזה, זה הריבית הנמוכה, ועל הערכתנו הריבית הנמוכה תישאר איתנו עוד שנים לא מעטות, ועל כן בחרנו להשיק את 3 המדדים האלו. דיברתי קודם על שיטת המסחר הממוחשבת, אז למעשה החל משנת 1997 היה כאן זירות מסחר שאנשים צעקו, תמכור, תקנה, תמכור, תקנה. היום זה כבר לא עובד ככה. היום עברנו לשיטת הרצף, שלמעשה כל המסחר הפך לאלקטרוני. כולם שווים, בני שווים, לא משנה אם אתם קרן פנסיה שקונה מיליארד שקל, או אדם פרטי שיושב בבית ועושה עסקה של 3,000 שקלים. כולם שווים, בני שווים במסחר. הדבר היחידי שמעניק יתרון זה השער והזמן שבו הכנסתם את הפקודה. שיטת המסחר עובדת ככה שהבורסה פועלת אך ורק מול חברי הבורסה. אנחנו לא עובדים מול לקוחות. לצורך העניין אתם לקוחות של אקסלנס ואתם פועלים מולם. אנחנו, אקסלנס מעביר את ההוראות שלכם אל מחשבי הבורסה ואנחנו מבצעים אותם. זאת אומרת שהבורסה פועלת אך ורק מול החברים ואתם פועלים מולם. בואו נדבר קצת על ספר הפקודות. כיוון שהמסחר עבר לאלקטרוני, בעצם כאשר אני קונה מניה או אג"ח, מופיע לי על המסך ספר פקודות, ואני אסביר בקצרה איך קוראים אותו. הספר הזה מחולק לשניים. בצד שמאל אנחנו רואים את הביקושים, כאשר הם מסודרים מהגבוה לנמוך. באופן הגיוני, מי שמוכן לקנות במחיר הגבוה ביותר, יהיה ראשון בבוק, וזה שמוכן למכור, לקנות במחיר הנמוך ביותר, יהיה אחרון. אנחנו מציגים אך ורק 5 שכבות, על אף שיכולים להיות אינסוף. בצד השני, בצד ההיצע, אנחנו מסדרים את המוכרים, אותו דבר, רק בסדר הפוך. מי שמוכן למכור במחיר הנמוך ביותר, יהיה ראשון, וכך הלאה, עד המוכר במחיר הגבוה ביותר.
עכשיו, אנחנו שואלים את עצמנו, איפה תתבצע העסקה? אם אני רוצה לרכוש את המניה הזאת, זאת אומרת שאני אוכל לקנות 200 יחידות במחיר 164. אם אני רוצה למכור את המניה הזאת, אני אוכל למכור רק 100 יחידות במחיר 161. מעבר לזה, זה כבר יהיה מחיר של 160. עוד משהו שחשוב לשים עליו את הדגש, זה שער עסקה האחרונה והכמות. לפני שמבצעים עסקה, אני ממליץ לכל אחד לבדוק מה עשה זה שלפניו, לראות שאני קונה במחיר הגיוני. אם זה שלפניי קנה בשער של 161 כמות לא קטנה, אני מניח שזה יכול להיות עסקה כלכלית. חשוב מאוד לשים דגש על הפקודות שאתם משדרים לבורסה. חלק מהאחריות המחלקה היא גם לטפל בביטולי עסקאות. ואני יכול לומר לכם בפה מלא ש-90% מביטולי העסקאות בבורסה נעשות כתוצאה מטעויות הקלדה של סוחרים, אנשים בלחץ, אנשים בפאניקה, נוטים לטעות יותר. ראינו את זה בחודשים מרץ-אפריל, בשיא המשבר, אנשים עשו המון המון טעויות הקלדה שגרמו להפסדים לצערי מאוד גדולים. נכון שאפשר לבטל עסקה בבורסה, לא ניכנס לזה עכשיו, וזה קורה במקרים מאוד מאוד ספציפיים. אז טיפ קטן ממני, לפני שמשדרים, לקחת עוד שנייה, לנשום אוויר, לבדוק שוב את המחיר, לבדוק שוב את הכמות, ורק אז ללחוץ Enter. בואו נדבר קצת על שלבי המסחר בבורסה. למעשה המסחר נפתח בשעה 9:25, ואנחנו פותחים שלב שנקרא טרום פתיחה. בשלב הזה לא מבוצעות עסקאות, אבל ניתן להעביר פקודות, ולמעשה זהו שלב שהוא מכרז, כאשר המכרז מסתיים בשעה 10. בשעה 10 אנחנו אוספים את כל פקודות הקנייה וכל פקודות המחירה שהסוחרים הזרימו לשווקים, מחשבים שער תיאורטי לכל נייר ונייר, ובשער התיאורטי הזה אנחנו מבצעים בבת אחת את כל העסקאות, כל הפקודות שהוכנסו בשלב הזה. החל מהשעה 10 למעשה נפתח השלב הרציף, כמו שכולכם מכירים, השלב הזה נמשך עד השעה 5:15 בימים בית עד ה', כאשר ביום ראשון המסחר מסתיים יותר מוקדם ב-3:50. ב-5:15, שוב פעם כמו בהתחלה, אנחנו עוברים למכרז, עוד הפעם כולם משדרים את כל ההוראות שלהם לכל הניירות, שוב מחשבים שערים תיאורטיים, ובשעה 5:25 מבצעים את כל העסקאות ששודרו בנעילה על פי השער התיאורטי. בשנת 2020 עשינו רפורמה מאוד מאוד גדולה בשעות המסחר, ולמעשה בעצם השארנו קו עם אירופה, שהמסחר אצלנו ובאירופה נפתח באותו זמן. שתי השווקים, גם תל אביב, גם לונדון וכל שווקי אירופה, נפתחים בשעה 10, כאשר החל משעה 4:30 מתחיל המסחר בניו יורק, והמסחר במזרח מתחיל ב-3 בבוקר ומסתיים למעשה ב-10 בבוקר, ככה שיש לנו לאורך היממה מסחר מסביב לשעון. אנחנו אוהבים להגיד שאנחנו קמים בבוקר ובודקים מה היה בהונג קונג, פותחים את המסחר בתל אביב ואירופה, והולכים לישון עם הנסדק. אנחנו כל הזמן מחוברים לשווקים, ואני ממליץ גם לכם, כל מי שמושקע, וזה לא משנה אם אתם מושקעים בתל אביב, מושקעים בארצות הברית, תמיד צריך להיות מחוברים, לדעת מה קורה בעולם ובבורסות אחרות. בואו נדבר קצת על סוגי הפקודות בבורסה. הפקודה הראשונה שאני אגע בה היא פקודה שאני מניח שרובכם מכירים, היא הפקודה הנפוצה ביותר בבורסה, זוהי פקודת ה-LMT. פקודת ה-LMT אומרת למעשה, אני מכניס למחשב הבורסה את השער והכמות שאני רוצה לקנות או למכור, ואני נכנס איתו לבוק, יכול להיות שזה יבוצע לי, יכול להיות שלא. זו פקודה שרוב הסוחרים משתמשים בה. פקודה נוספת היא פקודת המרקט, היא פקודה מסוכנת. פקודת המרקט אומרת, תקנה לי את הכמות שאני מבקש, לא משנה מה המחיר, תיקח בכל מחיר או תמכור. פקודת ה-LMO היא פקודה שדומה ל-LMT, אבל היא אך ורק מתייחסת למסחר הפתיחה. פקודות נוספות שהן פחות נפוצות, זה פקודת ה-STL. פקודת ה-STL, פקודת ה-Stop Limit. למעשה, אני יכול להגדיר למחשב הבורסה, אם קניתי מניה במחיר 100, במידה והיא תרד למחיר 90,
תמכור לי אותה. וזה מאוד מאוד עוזר לנהל את הסיכונים במסחר. אני לא צריך לשבת מול המסכים כל הזמן, אני יכול להכניס פקודות סטופ לימיט לניירות, וככה בעצם למזער את ההפסדים שלי. פקודת הקרחון אייסברג, פקודה שמתייחסת כאשר אתם רוצים לבצע עסקה שהיא גדולה על הבוק, להערכתכם. אתם לא רוצים לחשוף את כל הכמות שאתם רוצים לקנות או למכור. ניתן להשתמש בפקודה הזאת ולמעשה לחשוף כל פעם כמות קטנה מהסך הכל שאתם רוצים לקנות. שתי פקודות נוספות זה Fill or Kill ו-IOC. Fill or Kill זה פקודה שעומדת... למעשה אומרת, תבצע באופן מלא ומיידי את ההוראה שלי, ואם לא תיעלם. פקודת IOC היא מאוד דומה ל-Fill or Kill, כי היא אומרת, גם אם אתה לא מבצע באופן מלא את ההוראה שלי, אתה יכול לבצע אותה באופן חלקי, אבל אחרי זה אתה נעלם מהבוק. אז אלו סוגי הפקודות שקיימים בבורסה, ואני ממליץ לכולם להכיר אותם, וזה יכול רק לשפר את הביצועים שלכם במסחר. דבר נוסף שנעשה בבורסה בשנת 2020 ונוגע לכולנו, זה הקטנת גודל מזערי של פקודה. ובטח שמעתם על כל מה שקרה עם משקיעי רובינהוד, ששם זה היה מסחר בשברים, זה ממש לא הכוונה כאן, אבל פה למעשה הורדנו את גודל הפקודה המזערי ל-500 שקלים, זאת אומרת שאתה יכול לסחור בתל אביב בפקודות של 500 שקל. עד היום זה 2,000 שקל בכל המניות ו-5,000 שקל במניות תל אביב 35. הדבר הזה עבר אישור רשויות, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שברבעון השני של 2021 הדבר הזה ייכנס לתוקף. זה כרגע נמצא בפיתוחים טכניים, ואני מאוד מאוד מקווה לראות את הדבר הזה נכנס לתוקף בקרוב, ואני מאמין שזה יגרום להמון שחקנים לבוא ולהצטרף למסחר הרציף, ובעצם להגביר את הנזילות, להגדיל את העומק בספר, וזה משהו שיעשה רק טוב לשווקים. טוב, פה יש גרף של מדד המניות הכללי, שספתי פה את כל הפאניקות שהיו לאורך השנים בשוק, ותמיד אנשים חשבו שהנה מגיע סוף העולם והנה מגיעה קטסטרופה, אבל אם מסתכלים על הגרף הזה, אפשר לראות שלאורך זמן הגרף הזה תמיד עולה. וזה מתקשר לקמפיין שהבורסה רצה איתו בחודשים האחרונים, שבעצם מעודדים את הציבור לבוא ולגלות את שוק ההון, לסחור בשוק ההון, מתוך ההבנה שאם אתה משקיע לאורך זמן בשוק ההון, התשואה שלך תהיה חיובית, וזה משהו שלצערי לא מלמדים מספיק בבתי הספר ובאקדמיה, אבל כן, השקעה לטווח ארוך בבורסה משתלמת, נקודה. וכל האירועים האלה שקורים עם אירועי פאניקה, אני קורא להם, ואנשים מוכרים את הפנסיות וקופות הגמל, זה משהו שהוא לא נכון, זה משהו שאסור לעשות. לכן בהשקעות צריך תמיד לגלות אורך רוח ומרווח נשימה, כמו בכל דבר בחיים. בשנת 2020 ראינו C במספר החשבונות החדשים שנפתחו בבתי ההשקעות, תכף אני אראה לכם גם את הסרטון שעשינו. לקחנו 9 אנשים מחתכי גיל שונים, ממקצועות שונים, ממקומות שונים בארץ, וביקשנו מכל אחד ואחד מהם לספר על החוויה שלהם בשוק ההון. זה פשוט נעשה בצורה הכי ספונטנית שיש, בלי טקסטים, בלי עריכה. פשוט כל אחד ישב מול המצלמה ודיבר על החוויה שלו בבורסה, וזה היה מרגש לראות את זה, ובואו נראה. אנשים צחקו עליי, אמרו לי, השתגעת? קודם כל צחוק גדול. כולם צחקו עליי, תגיד לי, את יודעת, את למדת עבודה סוציאלית, סבב, אבל השתגעת. אני השתגעתי? אתם השתגעתם. מה אתה צריך את הדוואג'ה הרס הזה? מה לך ולזה? אתה רק ילד, אין לך עודון עצמי? מה קשור? את מאמנת כושר, מה לך ולבורסה? מה, את משקיעה, את לא מפחדת, הכסף ילך, לא יהיה לך לילדים? את משקיעה בבורסה? יפה. בהתחלה מאוד פחדתי. חשבנו שזה משהו לא לנו, לאנשים שמשקיעים, לכלכלנים, לאנשים שיודעים. הלכנו לבנק, ישבנו לפגישה, שאלו אותי מה הציפיות שלי, והשקעתי בבורסה בתל אביב. האמת היא שאני רוצה לחסוך כסף לעתיד, שיהיה לי יום אחד
אפשרות לדאוג לעצמי ולחיות בכבוד. זה לא כזה תורה מסיני, זה לא כזה מרתיע כמו שאנשים חושבים. מה, ניירות ערך, בורסה, מה אני מבין בזה? תשאלו, תבינו, תראו שהשד לא כזה נורא. תתחיל לחשוב על הבורסה. זו העצה הכי טובה שאני יכולה לתת. עם בורסה, רק הבורסה בתל אביב. הבורסה לניירות ערך בתל אביב. גאה להיות הבית של מאות אלפי משקיעים מכל רחבי הארץ. רוצים לדעת יותר? חפשו בגוגל. מידע למשקיע המתחיל. אנשים. כן, אז זה היה הסרטון. מכירים את האיש החביב הזה? מה שדיברנו מקודם, יש משפט שלו שאני מאוד מאוד אוהב, והוא אומר, בשביל להצליח בהשקעות, לא צריך להיות גאונים. כל מה שצריך זה לדעת לשלוט בדחפים שגורמים לאנשים אחרים לטעות. וזה מתקשר לגרף הקודם שדיברתי עליו, של הפאניקות, שאנשים, בדרך כלל בתקופות של ירידות, וגם ראינו זה בקורונה, אנשים נוטים להיכנס להיסטריה ולמעשה למכור את כל התיק בלי לחשוב לטווח ארוך. יש עוד משפט של וורן באפט שאני מאוד אוהב, שהוא תמיד אומר, מאגרי המידע שיש לי הם בדיוק אותו דבר כמו שיש לשאר האזרחים בעולם, אני רק יודע לעשות בהם שימוש יותר טוב כנראה מאחרים. אז זה מוביל אותי לשקף הבא, קראתי לו נעים להכיר, אני מאיה, וזה אתר מערכת ההודעות שלנו, של הבורסה, שבאמצעות המערכת הזאת אנחנו מעדכנים את הסוחרים, את חברות הפנסיה, חברות קרנות הנאמנות, כל מי שסוחר בבורסה בתל אביב, רבותיי, חייב להכיר את המערכת הזאת, maya.taste.coil. יש כאן דוחות כספיים של חברות, אנליזות על חברות, מידע על קרנות סל, על קרנות מחכות, הודעות מתפרצות של הבורסה, הודעות שלנו של מחלקת המסחר על עדכוני אקס, דיווידנדים, חישובי זכויות וכאלו. יש כאן את הסוכן החכם, כל אחד יכול להיכנס ולהגדיר את היוניברס שמעניין אותו, שרלוונטי להשקעות שלו, לסקטורים שהוא חשוף אליהם, ולבנות למעשה סוכן שפשוט מתחיל לשלוח לכם מיילים על בסיס יומי, ולעדכן אתכם בכל מה שרלוונטי לסביבת ההשקעות שלכם. אתר מאיה, כלי חובה ובחינם, רבותיי, כלי שכל אחד יכול להיכנס, מידע יקר שנגיש לכולם ובחינם. אתר נוסף שחייבים להכיר זה אתר הבורסה. גם כאן אנחנו נותנים עדכונים על המדדים שלנו, עדכונים על עדכוני המדדים שלנו, איזה מניות ייכנסו, איזה מניות ייצאו. יש כאן מידע על הנפקות, יש כאן מידע למשקיע המתחיל, מילון מונחים, המון המון תוכן שאפשר להוציא מכאן. יש את הבלוג שאתם יכולים להיכנס, ואנחנו מעלים לפה כתבה אחת לשבוע על נושאים מאוד מעניינים. אז גם אתר הבורסה, taste.co.il, ממליץ לכולם להיכנס ולחיות את זה. זהו, אז לפני שנעבור לשלב השאלות, בואו נסכם את הנקודות שנגעתי בהן. אז מבחינת ביצועים, אנחנו רואים שהבורסה בתל אביב עומדת בקנה אחד עם בורסות מובילות בעולם, ואנחנו מובילים בביצועים, בעיקר בסקטור הטכנולוגיה. שוק המניות שלנו מאוד מפותח, המחזורים בו מאוד גבוהים. שוק אגרות החוב, שכיר ונזיל, שוק הנגזרים שלנו מאוד מתקדם. שוק המדדים מאוד מגוון ומתאים לרוח התקופה. עוד דבר שחשוב לקחת בחשבון, שער הדולר, רבותיי, הדולר תנודתי מאוד בחודשים האחרונים, וכל מי שמשקיע בחול צריך לקחת את זה בחשבון. כשאתה קונה נייר בחול, אתה לא חשוף רק לנייר שקנית, יש לך עוד חבר במרכאות שמצטרף איתך להשקעה, וזה הדולר. והדבר האחרון שרשמתי כאן זה השקעה בהצלחת הכלכלה הישראלית. אם יש משהו שהבנו בקורונה, זה שאנחנו צריכים להיות חזקים בזכות עצמנו ולא לסמוך על אחרים. אז שהבורסה חזקה, הכלכלה חזקה, וזה תלוי בסוף בכל אחד ואחד מאיתנו. אז בואו נראה סרטון של הבורסה לסיכום 2020, ואחר כך נעבור לשלב השאלות. היי. זה לא היי, זה הייטק. כן, תודה. מקווה שלא שכחתם את התוספות. נראה לך ששכחתי תוספות? יופי, אחלה. רק השנה נוספו 19 חברות הייטק לבורסה. היי,
היי. זה לא היי, זה הייטק. כן, תודה. מקווה שלא שכחתם את התוספות. נראה לך ששכחתי תוספות? אה, יופי, אחלה. רק השנה נוספו 19 חברות הייטק לבורסה בתל אביב. אוקיי, סבבה. זה כך, זה בשבילך? עזוב, תן לי לתת לך טיפ על טייסאפ, שמעת? טייסאפ? טייסאפ. חברות הייטק יכולות לגייס הון מהבורסה ועדיין להישאר פרטיות. המנכ״ל שלך יודע מזה? וואלה, אמריקה. טוב, תודה. אפרופו אמריקה, ידעת ש39 חברות הייטק וביומד נסחרות ברישום כפול? גם בתל אביב וגם באמריקה! תגיד לי, מאיפה אתה יודע את כל זה? מה זאת אומרת? היום שליחים זה גם הייטק. הבורסה לניירות ערך מסכמת שנה של צמיחה אדירה בענף ההייטק, כולל הצטרפות של 5 שותפויות מחקר ופיתוח, עלייה של 37% במדד תל אביב טק עילית, ועלייה של 33% במדד תל אביב טכנולוגיה. שכחת משהו? את המדדים החדשים. קלינטק ומדד האקלים הולך להיות חום! טוב, אז נמצא איתי אלעד קראוס, אנליסט בחברת אקסלנס. ערב טוב, אלעד, מה שלומך? ערב טוב, ניר. תודה רבה על ההרצאה המרתקת שלך בנושא המסחר. יש עוד כמה נקודות שהיינו שמחים לחדד בקשר להרצאה שלך, וכמה שאלות. ראשית, הנושא של ההבדלים בין קרן סל לקרן מחכה. כן. איך אתה רואה את ההבדל? שאלה ששואלים לא מעט. למעשה, לפני שנתיים נכנס לתוקפו תיקון 28, תיקון שלמעשה אמיר את תעודות הסל לקרנות סל, וכך שלמעשה היום יש לנו שני מוצרים, לכאורה תאומים, שנסחרים בבורסה בתל אביב, קרן הסל והקרן המחכה. ההבדל המהותי ביניהם, שקרן הסל נסחרת במסחר הרציף לאורך כל שעות המסחר, וקרן המחכה, שהיא למעשה מקרה פרטי של קרן נאמנות מנוהלת, נסחרת פעם ביום בסוף יום המסחר, כאשר מנהל ההשקעות מתכסה בשערי הנעילה. זאת אומרת, אם אני מסכם, קרן סל נסחרת לאורך כל שעות היום, קרן מחכה פעם ביום. ואם אנחנו מסתכלים על הקרנות הפטורות שיש לנו בבורסה, איפה אתה רואה את היתרונות המיסויים של הקרן הפטורה? כן, בקרנות פטורות יש יתרון מיסוי מאוד מאוד גדול. כשמם כן הם פטורות מלשלם מס, זאת אומרת שמנהל ההשקעות לא צריך לשלם מס בדיבידנדים, באקסים, כאשר הוא מייצר רווחי הון, ואת המס משלם המשקיע אך ורק במעמד המחירה. זאת אומרת שאני למעשה לאורך כל חיי ההחזקה, בעצם פטור מתשלום מס. ההבדל שאני מחזיק את נכס הבסיס, כל זמן נוצרים לי אירועי מס, אם זה דיווידנדים שאני מקבל, שאני עושה את זה דרך קרן, למעשה אני פטור מכל הדברים האלו, כן. ומשלם את המס אך ורק בסיום. אוקיי, עכשיו בקשר לנקודה של המדדים, יש עכשיו תקופה של מדדים שיכולים להיות גבוהים יותר. מה האפשרות שיש בבורסה למעשה להגן על התיק מפני האירועים האלה? כן, אז כמו שיניב ציין קודם, אנחנו נכנסים לעונת המדדים הגבוהים, כך שלמעשה ארבעת המדדים הקרובים צריכים להיות גבוהים, א' כל עונתית וב' כל פתיחת המשק למעשה מחזירה ומחייה את הכלכלה. יש לנו מגוון מוצרים, החל מאגרות חוב ממשלתיות צמודות למדד המחירים לצרכן, מדדי הטלבונד שברובם מחירים, ברובם צמודים למדד המחירים. למעשה שני המכשירים האלו יכולים להעניק חשיפה למדד למי שרוצה. ואם אנחנו מסתכלים על הנושא של הדולר והאדם שרוצה להיחשף לדולר, למרות התנודתיות המסוימת שיש בו, מה האפשרויות החשיפה לדולר? כן, אז קודם כל, חשיפה לדולר אפשר לעשות באמצעות שוק הנגזרים שלנו, בין אם זה לונג או שורט, מי שכל אחד בכיוון, אנחנו לא חלילה ממליצים כאן, אבל כל אחד לפי איך שהוא רואה את השוק. וכמובן, גם יש לנו מדדי טלבונד שהם צמודים לדולר. כן. עכשיו בוא נדבר על הנושא של שוק האג"ח המקומי, שנמצא באיזושהי תנודתיות בימים האלה. איך אתה רואה את האפשרות להוריד את התנודתיות בענף האג"ח? כן, אז כמו שדיברנו קודם, עליית התשואות בארצות הברית בעצם יוצרת טלטלה בשוק אגרות החוב, ושהשוק הזה הופך להיות תנודתי, אז דבר ראשון, אנחנו רואים שהמשקיעים מקצרים החם, זה דרך יעילה, גם כן לעבור לסדרות בדירוגים יותר, יותר גבוהים, אבל כמובן לשמור על... כן, אני חושב שבאמת הנקודה, כמו שאתה מתאר פה, זה הנושא של
חברות ברמות מינוף שהן יחסית נמוכות בדירוגים הגבוהים. זאת אומרת, אם אתה רוצה לקבל אג"ח שיהיה ברמת סיכון נמוכה יותר, צריך גם כן לראות מה הדירוג של האג"ח הזה, וגם להסתכל אולי למבנה המאזן של החברה, ולראות אם החברה הזאת נמצאת עם מבנה מאזן שהוא בריא וחזק, וכזו שיכולה גם להתמודד עם כל מיני אירועים אקסוגנים, כדוגמת הקורונה. אני חושב שהייתה לנו דוגמה מצוינת עכשיו, וראינו את החברות החזקות מתמודדות עם זה מאוד מאוד יפה, אבל בשביל זה צריך להיכנס למאיה ולראות את המאזנים של החברות. אכן, אני דוגל באנליזה על כל נייר ונייר שקונים, חובה להכיר את מבנה החברות ומבנה החוב. כן, אנחנו דיברנו גם כן על נושא של הרוטציה הסקטוריאלית, איפה אתה רואה את זה מגיע לידי ביטוי בהשקעות? כן, אז אם שנת 2020 הייתה בעצם שנה שהטיבה עם חברות הייטק, הטכנולוגיה, שנת 2021, למעשה, בייחוד לאור היציאה מהמשבר, אנחנו בהחלט רואים ענפים כמו הבנקאות, תיירות, צריכה פרטית, חברות שסבלו בשנת 2020, עשויות בשנת 2021 לקום, לצמוח ולהתאושש. כן, אני מסכים עם הנושא הזה של הדיפרנציאציה בין הסקטורים השונים בבורסה. אני חושב שיש מאוד מאוד ראייה ברורה לגבי מי נפגע מהקורונה מאוד, כמו ענפי התיירות, שוק הנדלן, שאנשים היו בבית ולא הלכו למשרדים או לקניונים. כמובן שהתיירות נפגע מאוד, אבל מהצד השני אפשר לזהות מספר סקטורים שמאוד נהנו, ובראשם בעיניי, תחום קמעונאות המזון, שופרסל, רמי לוי, שמאוד מאוד נהנו מהעובדה שכל האנשים באו אצלהם לקנות ולא היו מסעדות וכולי. אז אני חושב שכמו שאתה מתאר פה, הנושא של דיפרנציאציה והניתוח הסקטוריאלי הוא מאוד מאוד קריטי, במיוחד בתקופה הזו. במיוחד בתקופה הזו, ותמיד האנליזה מנצחת. כן. אוקיי, טוב, אז תודה רבה. תודה רבה, ניר. תודה רבה לכם. Thank you.